בשבילנו זה משחק מאסט. לא יודע אם זה צ'אנס אחרון, אבל זה באמת משחק מאסט בשבילנו, פה בבית, מול קבוצה כמו רדסטאר, שהם באמת קבוצה מצוינת. אבל אני חושב שאנחנו צריכים פה לעשות את העבודה ולנצח אותם. בטח יושב בראש ההפסד הכואב שהיה לנו שם, עדיין יושב לנו טוב טוב, ואנחנו רוצים להחזיר קודם כל קצת מהכבוד שלנו, מהמשחק ההוא, וגם לשפר את העמדה שלנו בליגה הזאת. כן, מצפים לשחק, מצפים לעזור. אני חושב שאנחנו יכולים לתרום, יכולים להביא מהניסיון שלנו למגרש. לא היה שום שיחה. גם שלא שיחקנו, הוא כיבד אותנו. בקטע הזה אין מה לדבר ולהרגיע. פשוט דקות משחק, זה מה שהיה חסר. ברור שאם היינו מנצחים, זה היה ממתיק את הגלולה של לא לשחק, אבל עוד פעם, אנחנו צריכים להישאר מקצוענים, להיות מוכנים בכל רגע, ואני מקווה שגם ניצחונות יגיעו. It's home court, and it's a very big game. I thought we've been playing well the last couple of EuroLeague games. We just got to come out and be aggressive. We know what happened last time we played them, so you know we got to come out and we got to be physical. I mean, we're just focused on what we got to do to win the game. Not worried about anything else. We got to come out, play hard, and you know, just stay together. That's the biggest thing. We got to stay together as a team. That's it.